נעים מאוד, שמי חיה. איך קוראים לה? שנה. שנה, איזה שם יפה, תודה. יש לי קליניקה להסרת קעקועים בתל אביב. יש לנו התמחות בינלאומית בתחום, יש לנו מכונות טופ עולמי. ואני רוצה לשאול אותך כמה שאלות על הקעקועים שלך. כמה קעקועים יש לה? 8. 8 קעקועים. יש איזה קעקוע שהיית מעוניינת להסיר? כן, האמת שכן. פה יש לי קעקוע של רשום על זה אמא. לא ליפול. אמא? אמא עם קטר, אבל עשו לי אותו ממש לא טוב. ומבחינת הסרה, מה עולה לך לראש כשאת שומעת הסרת קעקועים? שזה יקר וכואב. אמרו שזה טוב האמת, שכאילו ממש... נכון, אפשר. הקעקוע, כן. ומה מונע ממך להסיר? זה היקר והכואב? כן, הכאב יותר מהסכום. ואם אני אגיד לך שאפשר להסיר בלי להרגיש כמעט את הכאב, זה היה גורם לך יותר ברור. אז אוקיי, אז אני מחדשת לך, שאפשר להסיר קעקוע בלי כמעט כאב, אפשר להלחש מראש את המקום. יכולה להראות לך לקוחות שעושים טיפול ראשון בלי ללחוש, זה כואב, אבל זה נורא מהיר. אגב, זה טיפול של 60 שניות. וגם הטכנולוגיה, המהירות של הפולס היא ננו שנייה. ככה שאיך שהלייזר נכנס הוא יוצא, הגוף כמעט ולא מרגיש את זה. פעם גם היה סטיגמה של צלקות, זה בלי צלקות, בלי כאב כמעט אם את באמת תלחשי. ומבחינת מחיר, אנחנו מבחינת השוק המקצועי, כן? יש שוק שהוא זול, שוק של מכונות סיניות, אנשים בלי הכשרה, וזה באמת שוק שהוא ממש ממש זול, ויש את השוק המקצועי שנחשב מאוד מאוד יקר. אנחנו נחשבים מקצועיים, אבל עם מחירים מאוד מאוד סבירים. את מוזמנת אלינו לפגישת ייעוץ ללא עלות, וגם 10% הנחה בגלל שהצטלמת. הופה! הגיע אותך מה שאני אומרת? כן, חד משמעית.